היום אנחנו רואים את האנשים האלה שמעולם לא הייתה להם קרבה גדולה לאסלאם, ובטח לא לפנאטיות ולפנדמנטליזם, חלקם עברו הסבה. עכשיו הם עברו הסבה, אנחנו יכולים לשקר את עצמנו אלף פעמים למה זה קרה. אני אגיד לך למה זה קרה, כי זה מה שאני שומע מהבדואים עצמם. כן. זה קרה בגלל ההתנתקות ב-2005. איך מתאר את זה אשר פנאני, אחד האינטלקטואלים הבדואים הכי בולטים בסיני, ויש כאלה. הוא אומר, כדור האש התגלגל מעזה למצרים. קודם כל, צפון מזרח מצרים הפך משולב לתוך כלכלת עזה באמצעות תעשיית ההברחות והמנהרות. והדבר השני, זרמה הקרנה והשפעה האידיאולוגית מחמאס והארגונים הסלאפיים ברצועת עזה אל השבטים בסיני. זה מה שקרה.